לקחתם? מה? בסדר? זהו, אני חוזר מהבית כנסת, והרב אברהם ככה לפני האוכל אומרים, שנה, יש לנו איזה רעיון, אנחנו רוצים לעשות את שביל ישראל. עד לבר מצווה ראינו את זה. קיצר, אני... חנניה חשב, לא בא לו בקלות. אתם יודעים לקראת מה אתם הולכים או לא? אתם צריכים לדעת לקראת מה אתם הולכים, כי זה לא... אנחנו לא משחקים פה... זה פרויקט. ואז בערב אבא אמר לנו, אם אתם רוצים לעשות את זה, אבל זה עד הסוף, לא מפסיקים. לא הפנמתי את 1,000 קילומטר, כאילו, בסדר, הולכים, זה היה נראה לי סבבה, אבל כמה זמן שזה ייקח, כל המסע הזה... החלטתי שהולכים על זה, וזהו, התחלנו. שיר המעלות בשוב אדוני אל שיבת ציון, היינו כחולמים. שיר המעלות בשוב. הכל הזמן היה בדרך כלל כיף, אבל לפעמים בעליות, אז מתעצבנים, או אם יש לנו פיסוח אני ואבא, אז אנחנו קצת ברוגד, אבל בסוף אנחנו משלימים. היו קשיים, וגם קשיים פיזיים, וגם קשיים ביני לבין אברהם. היו לנו קטעים, היו לנו גם מסלולים שממש שעות שלמות הלכנו בלי לדבר אחד עם השני. tu באיזה פינה והם באיזה פינה, ואנחנו במרחקים של אפילו כמה מאות מטרים. עד שבסוף אבא הציע באיזשהו שלב, יש לנו איזה משפט כזה, לא משפט, זה פרצוף שעושים, ואז עשינו לנו איזה סימן בינינו, זאת אומרת, אמרנו שאם מישהו מתעצבן, יש לנו איזה פרצוף מיוחד. אנחנו נעשה אותו, ואז אנחנו יודעים, טק, עצור, קאט, אנחנו שוכחים את הזה, מתחילים קדימה. אתה נראה ממש. ואז כאילו לא קרה כלום, ממשיכים. זה עבד טוב, אני חושבת, במסלולים. לפעמים בבית זה פחות עובד. אברהם מכין לנו קפה. מה יש לך להגיד לנו, אברהם? שאני נהנה בפעילות. איפה אתה נמצא, אתה יודע? איפה אנחנו? אני שוכח! איזה נחל אנחנו? שיטה! שהחיינו. והיינו שלך מדרגה לדרגה. אי אפשר כי אם על ידי קדושת ארץ ישראל. וואי, לא מפריע לו כלום. הברשה, תותח. זה היה קטן. מי שרוצה להיות איש ישראלי באמת. מסיימים מסלול מספר 5. מספר 5, אנחנו הגענו לחניון דרום. יפה, ואנחנו באיזה נחל? נחל עמוד. יפה. קדושת ארץ ישראל. כל העילות שצריך לעלות על הקדושה, רק על ידי ארץ ישראל. היה קצת קשה לפעמים, אבל לא נורא.
מתגברים. אבל היה מתורגל, היינו הולכים את הכל בתחילת הערב, הולכים לישון בשעה 10, ככה 9 לפחות. קמים בבוקר מוקדם, לפעמים 2, 3. קמים, עולים לאוטו, אני תמיד לוקח לי שמיכה. עולה, ישן מאחורה שמה. פורס לו, מסדר לו את הספסל האחורי בזה. יושן. ואני כוס קפה, מוזיקה טובה. ונוסעים. על ידי קדושת ארץ ישראל, קדושת ארץ ישראל. כל העליות שצריך לעלות אל הקדושה, רק על ידי ארץ ישראל. וכן כל העליות הגדולה, רק בארץ ישראל. זוכים לאמונה, מוח וחוכמה, על ידי קדושתה והאדירה של ארץ ישראל. זה לעשות משהו עם הבן שמחבר אותנו, מחבר אותו לארץ. הלך על זה! ארץ ישראל, ארץ ישראל, ארץ ישראל, ארץ ישראל, ארץ ישראל, ארץ ישראל. הוא היה מגיע הביתה, מצפה שהילד יהיה עייף, ישר אופניים, יוצא החוצה, אבא בוא נעשה, אבא בוא נצא. חנניה אין לו כוח לזוז. היה נראה לפעמים שזה בעצם כלום בשבילו, לא משפיע עליו. הדרך ארוכה היא ורבה, רבה. בוקר טוב. הדרך ארוכה היא ורבת הדר, כולם הולכים בדרך הצופה, צופה. כולם הולכים בדרך הצופה. אבל אני לבד צועד, הללויה, הללויה. בבל וואד, מה שנקרא. הללויה, זה אחד המסלולים היפים. הייתי בילד הזה, אברהם הזה, זה כוח רצון. הוא מתערב איתי שהוא עולה את כל תל עזקה עם התרמיל שלי על 30 שקל. ובינתיים 40? 30. אז אני מוריד. 40? ומצאנו את עצמנו למעלה, שהוא ניצל רק 2 הפסקות. ואת רואה את זה, ואת רואה אותו עולה שם ככה, לא, מחליק, לא, עולה, כמו הגדול, עלה את זה, ואני מסתכל עליו, הוא לא עוצר. 30 שקל הלכו לי היום, נראה לי. 30 שקל. 40 שקל. זה ארוך, זה לא קל, זה לא כמו ללכת עד הפח זבל ולחזור, זה יותר מדי, הרבה יותר מזה. היה לי קטעים שהייתי שואל את אברהם, אתה רוצה לסיים בקטעים קשים? תגיד לי, אם זה לא מתאים לך, אז תגיד, אפשר לגמור את הפרויקט. לא היה אף פעם שרציתי להפסיק. אבל היה פעמים שהתעצבנתי מעליות, שקשה וזה, אבל לא היה אף פעם שהחלטתי שלא להפסיק. זה היה ברור לו שהלכנו על זה,
והולכים על זה עד הסוף. מה יש לנו היום בתפריט? תה. מה תה? רק תה? כן, לצערי שכחתי להביא קפה. אני לא מאמין. באמת? בא לך. באמת? מבטיח לך. זה דבר בצבא, מה היו אומרים לך? אתה נשאר שבת פה. סבבה. בסבבה? מה קורה עם הקפה שלנו? תה. עם התה? תרגיש בבית. שתינו. אבא, שתה כבר. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך דל נושא לך שיר מזמור, גם אם לעתים נודד אני על דרך, מה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. צריכי המגדלים בירושלים בסמטאות הללי. אני בתים מבעד. זה יעזור לי קודם כל, גם שאני עכשיו מכיר את ארץ ישראל, גם בטיולים עכשיו שאני עושה, אני יודע איפה אני נמצא, טיולים בבית ספר, שואלים איפה אתה נמצא, אני גם למדתי לקרוא את המפה, להכיר דברים בשטח, סתם, זה כיף, גם ככה אתה נכנס לכושר, וגם זה כזה כיף, שאתה עשית משהו שאף אחד לא עושה את זה, לא כולם עושים את זה. يا ولد وين انت؟ יש דברים שאתה תגיע לפנסיה ואתה להגיד, וואי, כמה אכלתי לעבוד יותר, את זה לא תגיד אף פעם. אף פעם לא תגיד את זה. כמה הייתי יכול לעשות יותר ולעבוד יותר בעבודה וזה. אבל יהיה דברים שאתה יכול להגיד כמה פעמים, לא ישבתי עם הילד שלי, או לא טיילתי מספיק עם הילד שלי, או לא מספיק למדתי איתו. היום אני משתדל יותר, גם להיות איתם, גם ללמוד איתם יותר. להיות איתם, להיות אבא שלהם, כאילו. אתה הולך לשביל ישראל? כן? הנה, טל הולכת בשביל ישראל גם. מי המשפחה? הבן יקיר לי אפרים. מחשבות וקשות, אם לשתוק או לצעוק או לשיח, עם מי שאמר והיה עולם, אז אומרים שאין דבר יותר. היה מסלול בדרום ממש שהיה קשה, שהיינו צריכים ללכת על הסכין. זה המסלול שאומרים שהוא הכי קשה. הוא לא קשה בהליכה ובאורך, אבל הוא קשה. אתה הולך בשיפוע, רגל אחת ככה, כל הזמן אתה הולך ככה הרבה. אז זה היה מאוד קשה. אז זה היה קטע קצת מעצבן, כאילו מה, זה עוד לא נגמר, בוא נגמור את הקטע הזה, זה קשה, זה מפריע לי ברגל, כואב. אבל בסדר, הנה. אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא. כבשת את חוד עקב. אנחנו נמצאים פה בעין עקב. אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא.
נוף מדהים, זה נוף, כל הזמן אמרתי אברהם, אני מרגיש כאילו אני פה עכשיו באיזה מעמד הר סיני. אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. חיי הלילה פרשה. ועם השם עושה שמיים וארץ. אמא? כן, אנחנו כבר אחרי 5 קילומטר. אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא רואה את הפטריה, פרשה? אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. לחנניה ולאברהם יש קשר מיוחד, פשוט מאז שאברהמי נולד. הרבה נקודות שאברהמי מאוד דומה לחנניה, והם למדו להכיר אחד את השני ככה, להבין אחד את השני ולהתחשב אחד בשני. פתח. יאללה, יום הולדת, היום יום הולדת, היום. זה משמעותי עם אבא, קודם כל זה ככה מכירים עוד יותר וזה, ואמרנו שאנחנו ממש דומים בשטויות וזה, אנחנו עושים את אותו דבר, הרבה אנשים גם אומרים לנו את זה. לעשות רצון אביך שבשמיים, הוא היה אומר, אז פנים לגנום ובוש פנים לגן עדן. נוצר לנו קשר מיוחד, תמיד היה לנו איזה קשר מיוחד. אני חושב שהיום, אם אני לוקח את עצמי היום, לפני 2 הצלחנו לגשר על הרבה פערים בינינו. לימד אותי הרבה דברים, איך הולכים בצבא, מה כדאי לך, שיהיה לך גם יותר קל שמלמדים בצבא וזה. לך יותר קל שאתה הולך, כי בצבא הולכים הרבה. קיצר, זה הצפון הוא ככה. בסדר? זהו, לימד אותי הרבה דברים. אנחנו מתחילים פה. צאני על מנוחות ינהלני נפשי אשכח אותך לאט, כי לא ישראל. שבטך שכנתך המה ינחנו נפתח. צביקה, מה קורה? אנחנו נושמים. למה אתה בן 13 למצוות? אז המהר"ל אומר משהו שנראה מאוד מאוד מוזר. מה הוא אומר? הוא אומר בן 13 למצוות כי בן 13 נהיה איש. אני מגיע פה לאוהל של החתן השמחה, הוא עוד ישן מתוך הסכינה. היי, אברהם! לא ישנתי כל הלילה. אני אהבתי מאוד את נחל ורדית. עם הטיול האברהמים גם היה מצחיק, וגם היה כיף, היה סולמות, חבלים, הכל. היה הרבה מאוד מקומות כיפים, אבל זה היה מקום בסיסי. נופל פשוט ולא קורה כלום, אתה רואה? זה היה אחד המסלולים, אני חושב, היפים. יומיים אחרי שחזרנו מהטיול הזה, אבא שלי נפטר. וסיפרתי לו שחזרנו עכשיו מטיול, שלקחתי את כל הנכדים שקוראים להם אברהם, וטיילנו ביחד בנגב.
3 שעות אחרי זה הוא נפטר, ממש זה היה ממש ככה בסוף. אם הוא היה כאן, הייתי אומר שסיימנו את שביל ישראל ואנחנו מתגעגעים אליו. גם אני נולדתי בארץ הזאת והלכתי לאורכה ולרוחבה. גם אבי חלם על הארץ הזאת הרבה שנים לפני שהוא בא. זה המקום שהוא רצה להיות בו. כאן, ליד האבות. הארץ הזאת, שירים שנפתו סבא עלה ממרוקו לארץ בשנת 51, עלו לארץ, והיה לו חלום. החלום שזה היה להגיע קודם כל לארץ ישראל. כשהוא עלה לארץ ישראל, אחד המקומות שהוא רצה לגור בהם זה ירושלים. ואחרי 6 הימים התגלגלו הדברים, ואיכשהו התחבר יחד עם קבוצה של מתנחלי חברון, והוא הגיע לממשל הצבאי שאנחנו רואים שם. שביל ישראל, אחד האבסורדים שלו זה שהוא לא נכנס לכותל. הוא לא עובר במערת המכפלה, ואנחנו משנים למעשה את השביל. אנחנו היום הולכים את השביל, אנחנו פה במערת המכפלה כי זה חלק מהשביל וזה חלק מארץ ישראל. אברהם, אתה הנכד הראשון שלי, שהוא קוראים על סבא, נחליאל אמיתי. וזה תפילין בשבילך של סבא. וואי, תודה. זה שמחה גדולה בשבילי. שהנכד על שמו, והנכד האמיתי של נחליאל. אז זו שמחה גדולה בשבילי שהוא מקבל את זה. בחווה שסבא שלו לא זכה לזה. מה לעשות? חיכה כל כך הרבה זמן. נורא. תודה רבה אימא. כך מתוק. בעזרת השם, אני רוצה לראות אותו כמו שהשם שלו, אברהם, הוא כל כך היה צדיק, אז גם הוא יהיה בעזרת השם. סגירת מעגל. פירוש סגירת מעגל. התפילין שלו זה אחד הדברים הכי חשובים בכלל, זו אישיות מאוד מאוד גדולה שהוא ממשיך עם מקבל את התפילין שלו הזה. אתה זכית הרבה. זה הנחת, שזה מה שהוא רצה. אם אני מסתכל, אני חושב שזה מה שהוא רצה. גם היה לו קשר מאוד מיוחד עם אברהם. שזה 4 שנים, הוא אמר לי, תשמע, גם אם אני הולך, גם אם אני יודע שאני... באדם מגיע ירה, אבל אני נשאר פה איתכם. הילד הזה, אני לא דואג. יש מישהו שממשיך אותי, וזה הילד הזה. אני רואה את הילד הזה כאילו, זה הממשיך של ממשיך הדרך. היה מאוד כיף שעשינו את המסלול האחרון באילת.
הוא היה כיף פתאום להרגיש, והנה עוד שנייה אתה מסיים, זהו. דרך ארוכה, אני כעוף בנדודה, אני כרוח חרש, ימים עוברת, שרה למסתיו אל סתיו. במשך היום כאילו הרגשתי שזה נגמר, וזה... יש כל הדרך הרהורים, כאילו... הפרויקט נגמר. אנחנו מתחילים לרדת ככה, ממש מגיעים לסוף, ומירב ככה די הפתיעה אותנו, כאילו באה, חיכתה לנו למטה עם הילדים. חנניה מאוד התרגש, ואברהם לא הבין בעצם מה אנחנו מתרגשים, כאילו, הוא עשה עוד מסע, כאילו, לא היה נראה שזה, בסדר, עשיתי, עברתי גם את זה. היה שלב שאני פשוט הרגשתי שאני ממש ככה נחנק, ככה מסתכל עליו ואומר לו, שמע, אתה מבין מה עשינו פה, גמרנו את הדבר הזה. אנחנו... שיחקת אותה. לי זאת הייתה התרגשות עצומה. להבין שזהו, הנה, הוא עשה את זה. בעצם הם עשו את זה. אני גאה בהם על זה. על הכל. הופה, מברוק! אנחנו ממשיכים את השביל הזה, ואנחנו נעשה הסיום האמיתי זה בכותל. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימי. אני בטוחה שהמסע הזה יתרום לו רבות לאורך כל חייו, וזה הוכיח לו שבאמת הוא מסוגל להרבה. אני מאחלת לו שימשיך ככה עם מה שהוא קיבל. אבא רוצה מהבן שלו, להמשיך את דרכו, שימשיך להיות איכשהו, שלא ישתנה, עם כוח רצון, כי עם כוח רצון הוא יגיע לאן שהוא רק ירצה. גיליתי כמה דברים, ואחד מהם זה שאם אני רוצה לעשות משהו, אני קובע ואני עושה אותו, לא עוצר עד הסוף ממשיך. אני בטוחה שאברהם יסחוב איתו את המסע הזה. כל החיים שלו. קודם כל השתניתי כי שמתי לב שאני עכשיו יותר מבין דברים בהליכות, טיולים. עקרונית אני אזכור את זה כי עשיתי את זה, התאמצתי, עשיתי את זה. אין מצב נראה לי שאני לא אזכור את זה. היום אני יותר אבא. אני יותר אבא.